זורמת. ועם כל הסקפטיות הלכתי למשהו רגוע יותר. לכוכב צפון דמיוני, ובהוצאת אוויר אני אומר, רואה, שומע, חש מרגיש. בכל זאת מדובר כאן במפקד ציירת, טייס קרב ומטפלת מוסמכת. אתה פתאום מגלה שאתה לא צריך שום חומר. אתה לא צריך שום חומר. ולא רק זה, אתה עושה את זה בצורה יותר שלמה ויותר נכונה. איך אני מסתכל על מישהו, רואה את העורף שלו, שאני רגיל לטפל בו, ונותן לו כדור בעורף. כי עכשיו הוא אויב. כדור בעורף. להרפות, לעזוב עוד יותר, בדיוק. זה להפוך מאיש משפחה, מאדם חומל, לסוויץ' של קטלניות. עמית, מפקד בסיירת מובחרת בצהל, התחיל לאסוף טראומות כבר בתוך חייל צעיר באינטיפאדה הראשונה. זה נמשך אחר כך כשהיה מפקד בלבנון השנייה, בואכה צוק איתן, ועוד כמה מבצעים סודיים בעומק האויב. אומרים לך, חביבי, משולחן השבת עם שתי לידות קטנות ואישה בהיריון, אתה יוצא למלחמה. לכאורה נראה מאוד ישראלי ומאוד רגיל. אבל זה מישהו מושך לך את השטיח, ואתה סס לזה, ואתה מפחד מזה, ואתה קצין, ואני יודע את התפקיד שלי כמוביל חוד, ואתה במבט אחת עושה שינוי תודעתי. להרפות. אחרי המלחמה, טסתי טיסת אימון עם מישהו שלא קרב לי, הוא נכנס למצב שהוא כאילו טס אחורה, הוא נופל. מפרץ, אני רואה את המצנח נשלף, נעצר ולא נפתח. ומהטיסה הזאת היה לי קשה לנחות. טייס קרב ומפקד ציירת נפגשים על מזרן אחד של ריפוי. הפעם המלחמה היא לא מול האויב, אלא מול הנפש הפצועה. זה נקרא מיקוד חוץ. אתה מוציא את עצמך למיקוד חוץ. יש לך מישהו ששם לך יד, אוקיי? ולוקח אותך ליער האפל הזה שלך, ונותן לך כלים לעבור אותו בהצלחה. דרך שיטה של מדיטציה בשילוב אומנויות לחימה. לוקח עץ גדול יותר. מותח אותו כבד ורחוק יותר. שחררתי. דלתות התודעה נפתחות בלי להכניס לגוף כל סם פסיכדלי. מה מרגישים? הוא מחזיר אותי אל עצמי, שזה הדבר החשוב הראשון. מרגמות נפלו וכנראה צלפים ירו, אז במקום שכולם התכווצו, אני פשוט הרגשתי שאני מקבל כמו התרחבות והתמלאות וממוקד יותר, מפוקס יותר, והרי לי תוצר של אימון תודעתי. מי שהיה רואה אתכם ככה, טייס קרב ומפקד טייסת, היה חושב שהתחרפנתם. האדם בגדול, הלוחם, הוא לא נלחם באחרים. הוא נלחם בחולשות שלו. ולקחת אחריות על החיים שלו, ולקחת כל דבר בתור אתגר. אנחנו פיתחנו מעטפות וגם פנים חוץ שיודעות להתמודד מול מצבים מאוד קיצוניים. ודווקא הלוחמים העוצמתיים ביותר הם אלו ששומרים על העדין והרך ביותר. עדיף להיות לוחם מיומן בגן שלב, מגנן מיומן.